יש נושאים שהם מרבים לדבר עליהם, וזה מחזק מאוד מאוד את הציבור. בדרך כלל מדברים בנושא של זוגיות, אמונה, חינוך ילדים. זה נושאים, מה שנקרא, נושאים שרצים בשוק. תמיד תדבר על זה, תמיד יש מה להוסיף, תמיד יש מה לדבר, תמיד יש ציבור חדש שמגיע, תמיד יש ציבור שמתחזק, ותמיד מוסיפים עוד נדבך ועוד נדבך. אבל יש נושאים שלא כל כך מרבים לדבר עליהם, אבל מופיע בספרים הקדושים שפעם ב... צריך לדבר על זה. כי אם זה דבר שהציבור יכול להתחזק בזה, אז צריך לדבר. הוכח, תוכיח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא. צריך לדבר. ויש דברים שאם אתה תגיד את זה לציבור, הציבור ישמע. ויש פעמים שהציבור אפילו לא מעלה בדעתו שיש עם זה בעיה. חתם סופר, לעת זקנותו, הוא היה לו קטטר. וכמו כל יהודי צדיק וקדוש, שמפשפש במעשיו, הרב עליו השלום פשפש במעשיו, על מה בא לי הרעה הזאת? מה קרה? למה מגיע לדבר הזה? אין איסורים בלא חטא. אין דבר כזה. הרב עליו השלום פשפש, ואז הוא גילה והוא אמר שכנראה שבצעירותו, כשהוא היה ראש ישיבה לבחורים, אז הוא לא דיבר על הנושא של פגם הברית. אז לכן עלה לו הדבר הזה, והוא קיבל את זה בשמחה. יש בפרשה שלנו, שקראנו לאחרונה, התורה מצווה בסוף הפרשה ואומרת, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. יש מושג כזה שנקרא שמירת העיניים. יהודי מצווה לשמור את עיניו. פגשתי לאחרונה זה יהודי, מאחינו הטועים, שהשם יראה עליהם רוח טהרה ממרום, יחזיר את כולם בתשובה שלמה, אבל יש להם טעות חמורה. אותו יהודי אמר לי, כשקצת דיברתי איתו על הנושא הזה, אמר לי, מה הבעיה? ובתמימות לב, אמר לי, מה הבעיה? הוא גם ידע לצטט לי פסוק. מה רבו מעשיך השם? מה, יש לך שמול להתר את הבריאה? מה הבעיה? עשיתי איזה מעשה? זה הרי, אתה הרי מודה שזו בריאה של הקדוש ברוך הוא. מה הבעיה להנות? מה הבעיה להתפעל? מה יש בעיה בדבר הזה? אותו יהודי פשוט לא מבין. והכל זה בתמימות. אני אספר לכם מעשה בתוך מעשה. כמה היום יש מאחינו הטועים שאין להם מודעות להרבה הרבה נושאים. אנשים חושבים שהיום בגלל שהתקשורת היא התפשטה בעולם ויש מודעות להרבה דברים, לפני כ-50 שנה החזון איש עליו השלום התבטא על אחינו הטועים, תינוקות שנשבו. ויש הרבה לזה, יש לזה גם הרבה הרבה היבטים הלכתיים. ויש היום טוענים, מה פתאום? איזה תינוקות שנשבו יש היום? היום כולם יודעים, כולם שומעים. מורי ורבותיי, ידידיי יקרים, גם היום יש מושג של תינוקות שנשבו. פגש אותי איזה יהודי בקהילה, אנחנו גרים באזור לא דתי. אזור שמה שנקרא עוין ליהדות. היהודי שהוא חבר מהקהילה שלנו, חזר מבית הכנסת לביתו, אחרי תפילת שחרית של שבת, מעוטף בציצית. פוסע לביתו, הוא גר באזור כמו שאמרנו לא דתי, ניגש אליו יהודי, אומר לו, אחי, יש לך 100 שקל לפרוט לי? אמר לו, החבר שלו, תגיד לי, אתה לא רואה שהוא עם ציצית? אמר לו היהודי, מה עשיתי? מה, 100 שקל לפרוט? לא מבינים את המשמעות שבדבר, לא מבינים את החומרה שבדבר, לא יודעים מה זה שבת. ואותו דבר לגבי הרבה הרבה נושאים ביהדות. דיברתי על שמירת העיניים. לא מבינים שיש מושג כזה של שמירת העיניים. אדם מורכב מגוף ונשמה. הגוף זקוק לכל מיני דברים, זקוק לכל מיני עניינים, זקוק לשמירה. יש איברים שפגועים יותר, ויש איברים שפגועים פחות. אם אדם ייקח, בוא ניקח את האוזן, יחדור איזה גוף זר לאוזן, נניח תיכנס לו איזה גרגיר לאוזנו. בסדר, מה יקרה? זה יעשה הרגשה לא נעימה. אבל מכאן ועד שהאוזן תהיה חולה, דלקת ריאות, המרחק הוא רב. אותו דבר לאף. לעומת זאת, אם ייכנס איזה גרגיר חול או חפץ זר לעין,
העין לא תוכל לסבול את זה, ואפילו תחילה בדלקת עיניים, ויש חשש שאפילו יגרם לה נזק בלתי הפיך. רבותינו אומרים אותו דבר גם הנשמה. הנשמה היא נמצאת בתוך הגוף. אנחנו אומרים בברכות השחר אלוקיי, נשמה שנתת בי תאורה. הנשמה היא תאורה. היא, היא נחצבת מכיסא הכבוד. ותפקידנו לשמור על הנשמה. שהיא תישאר תאורה. שהיא לא תיפגם, שהיא לא תנזק. אבל כיוון שהיא נמצאת בתוך הגוף שלנו, אנחנו לא תמיד מרגישים שהיא נפגמת. אנחנו לא תמיד מרגישים שהיא, שקורה לה זה משהו מסוים. והשאלה היא, איך אנחנו יכולים לשמור על הנשמה? הרי זה ידוע שהנשמה היא רוחנית. היא קיימת, אבל היא רוחנית. אנחנו יכולים לפגוע בה בכל מיני דברים, יכולה לנזק מכל מיני אפשרויות, ותפקידנו לשמור עליה. רבותינו אומרים, כמו שהגוף, העין, הוא אזור והוא איבר רגיש ביותר, אותו דבר גם הנשמה. הנשמה יכולה להיפגם בצורה הכי קשה דרך העיניים. כשאדם רואה מראות לא טובים, כשאדם עושה מה שנקרא אפקר לעיניים, ואז נכנסים כל מיני עניינים, כל מיני מראות, הנשמה נפגמת. הנשמה נפגמת ואנחנו פוגמים בה, והיא נפגעת בצורה קשה מאוד. לכן, הרבה דברים תלויים בשמירת העיניים. הרבה דברים תלויים בשמירת העיניים. כן מצווה התורה ואומרת, לא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. לכאורה, פוסקים אומרים, עינה וליבה תראה סרסורי עבירה. מה התורה הייתה צריכה לומר? ולא תתורו אחרי עיניכם ואחרי לבבכם. את השאלה הזאת שואל השיח הקדוש. והתשובה שהוא מביא זה יסוד והצלה גדולה לכל יהודי. בפרט אותם אנשים שגרים לא באזור בדיוק ממש דתי. אומר על שיח הקדוש, מזה שהתורה מצווה לא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, איפה הבעיה? אומר על שיח הקדוש, אם אדם עבר ברחוב וראה מראה לא טוב. אם הוא גבר, כמו שהתנא באבות אומר, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו, והסיט מבט, זה לא עבירה. ועד הרבה זה עת רצון גדולה מאוד. תבקש, תבקש עליך ועל אשתך ועל המשפחה ועל הילדים. זה עת רצון גדולה מאוד. כי אתה עמדת בניסיון ועצמת את עינך מראות ברע, זה עת רצון גדולה מאוד. אומר על שיח, מתי הבעיה העיקרית? שאתה ראית מראה והלב אמר לעיניים, תמשיך לראות. ברגע שהמשכת לראות, פה הנפילה, פה הבעיה, פה העבירה. לכן אומר על שיח הקדוש, כאן אומרת התורה, ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. כשהלב אומר לך להמשיך לראות, כאן הבעיה הלכתית. וזה יסוד גדול, וזה הצלה גדולה. כי אם אנחנו הולכים ברחוב, במקום שאין לנו ברירה, אין לנו ברירה, חייבים להגיע לאותו מקום, ולפתע הזדמן מראה לא כשר, והסתנו את העין, בורא עולם שמח בזה. שמח בזה שמחה גדולה. אמור בשמו של רבי יצחק לוי מברדיצ'ב, על סדר האותיות, שיש בזה גם רמז גדול מאוד, סמך עין פי צדיק, אומר רבי יצחק לוי מברדיצ'ב, סמך, סגור את העין ואת הפה, ואז אתה תהיה צדיק. והוסיפו משמו של הבבא סאלי, אחר כך גם יש תגרות קוף, כלומר, שגם אתה תהיה קדוש. ומי שיסתכל באורחות צדיקים ושערי ומסילת ישרים, זה כבר שער הקדושה. שכבר זוכה כבר כמעט לרוח הקודש. זה המעלה. תתגבר, תהיה אמיתי, תשמח את הבורא העולם, אתה רואה איזה מראה, תעשית את העיניים. יש איזה סיפור קצר, בזה אני אסיים. יש מגיד בירושלים, קוראים לו הרב, אפילו הרב הגאון, אשר ישראלי. יש לו שיעור שם בירושלים למאות ולאלפים. כל בחורי ישיבת מיר מתקבצים, שואלים, הולכים לשיעור שלו, באים הרבה בחורי ישיבה, עמך בית ישראל, שיעור קשה, למאות ולאלפים. פעם אחת באו אליו ושאלו אותו, אמרו לו רבנו, בואו נשים את הקלפים על השולחן. יש רבנים יותר ידענים ממך. יש יותר, אתה גם לא מזקני הדור. מה זה שכולם ככה באים ומתעשים? מה הזכות? מה זכית? אז הוא אמר להם שבאמת הוא לא זוכר, הוא לא יכול להצביע לזה משהו, אבל יש איזו נקודה שאולי. אז הוא סיפר שבאותו בחור ישיבה,
האום שלו היו נותנים לו דמי כיס. ואז החברים שלו, כשהיו מקבלים דמי כיס מההורים, מה עושים בזה? זה קונה לו קצת בגד קטן, איזה חליפה, חולצה, זה קונה דבר מאכל. הוא סיפר שהוא את הדמי כיס היה חוסך פרוטה לפרוטה, פרוטה לפרוטה, וכשהוא היה צריך לצאת מהישיבה למקום מסוים, הוא לא היה נוסע עם אוטובוס, אלא היה מזמין מונית, על חשבון האוכל והביגוד שלו. אמר הרב, אולי זה הזכות שעמדה לי, ששמעתי על העיניים שלי, באמת צעירותי, אולי זו הזכות שעמדה לי שכעת ברוך השם רבים מגיעים ומשתתפים בשיעורים, למאות ולאלפים. למה? כי התורה יש לה בסיס של קדושה. כל אחד ואחד מצווה, לא רק אברכים, לא רק בני תורה, כולנו הבנים של הקדוש ברוך הוא, וכשהתורה מצווה ואומרת ולא תתורו אחרי לבכם ואחרי עיניכם, היא לא מצווה את זה רק לבני תורה ולאברכים ולרבנים, לכל אחד ואחד ואחד מישראל. ויש בזה יסוד גדול, תתגבר על עצמך, אם נתקלת בניסיון, בורא עולם מביא לך את הניסיון הזה, תעמוד בזה, תהיה גבר, תרוויח. גבר, איזה הוא גיבור? כובש את יצרו. תעמוד בניסיון, תבקש, בורא עולם ייתן. שם ישפיע על כולנו, שפע של קדושה, שפע של טהרה, זכה ונתברך בכל הברכות הכתובות בתורה.